אני ממש ממש מתרגש, זו ההפקה הראשונה שאני בעצם היום מגיע מסתכל ככה מהצד, אתה יודע, אתה רואה את הדוגמנית, אתה רואה את כל האיפור, אתה רואה את זה וזה זה מגרד לי בידיים. אנחנו נראה לי צריכים להעיר את האווירה עם איזה שיר כזה, מקפיץ כזה, כזה. המון המון מכירים את, נדבר עליו בגוף שלישי, את ראם שרביט. ראם שרביט מעצב שיער, מאפר, מאוד ידוע בתעשייה, אבל יש את ראם שרביט ויש אותי. וואו, מזמור לתודה, ריאו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. תמיד זה עניין אותי, אני לא אשכח את זה שהייתי קטן, והלכתי לחתונה של קרובת משפחה שלי, עכשיו הכרתי אותה, היא יפהפייה. ואני לא אשכח את זה שכל כך רציתי כבר לראות איך היא תיכנס לחופה, איך היא תיראה, כאילו, שתבין, ילד בגיל 10, 9, כאילו. פעם לא ראיתי את זה כמשהו רוחני, ראיתי את זה כאוקיי, יש לי כנראה תדר שזה פשוט יוצא טוב. וביום שהבנתי שאני מחפש בעצם את הנשמה, כל מה שעשיתי, כל הדרך ש... להיות, להתעסק, להתחתן, להתגרש, עוד הפעם להתחתן, טירוף, עבודה, טיסות, חול, בלגנים, עניינים. מה קורה? פה. מה קורה לך פה? אני פותח את הבוקר שלי ברחל אמנו, אני מרגיש את הטהרה, את הבאמת, ואז אני פתאום מגיע לסיטואציה של מלון, של קלה, ופתאום שנייה היא שמה מחוך כזה כזה קטן, זה מרגיש לי שאני כאילו בין קודש לחול, אבל ברמה עוצמתית. בתקופה הזאת גם רציתי מאוד מאוד ילד, והלכתי לרב ופשוט אמר, אתה לא נוגע באנשים יותר. ואתה יודע, זה היה... נדבר לך, אני אספר לך את זה עכשיו ככה, זה כאילו... איך אומרים במרוקאית? רבינה, כאילו, שעומד לך פה כדור, אתה כזה אומר, זה כאילו רגע. אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורתו, תורת אמת וחיי העולם נטע בתוכנו, ברוך אתה אדוני, תן התורה. אני בן אדם שמרגיש דברים, פה יש משהו מאוד חזק. תמיד זה שהייתי מגיע לפה לאזור, אז במקום לפנות ימין, הייתי פונה שמאלה לכיוון רחל אמנו, ומשם בעצם התחיל כל ההתקרבות שלי לפה. כל יום אני יוצא משם מרחל אמנו, אני מרגיש כאילו הכנפיים שלי כאלה גדולות. היא עוטפת אותך, היא שומרת עליך. אתה מבין איזה כיף זה להיות נשוי להם, אני חד פילאטיס, יש לך סטודיו משלך. יותר משקיע בתורה, יותר משקיע בפילאטיס. בתורה. הרבה הוא בעיניים, הרבה הוא בשוק. אז רגע, אז מה ראם עושה עכשיו? אז איך זה יעבוד? אז מה איתכם? מה יהיה? הרבה פעמים יש לי שאלה ואני אומר, רגע, אז למה נתתי לעבור ולהצליח ולהגיע לרמה שכולם מכירים אותי, ופתאום עכשיו אני חוזר ואומר קאט, אני יודע שהייעוד שלי בחיים באמת זה... זה לעבוד עם נשים. איזה מרגש זה, אימא לב. זה כיף, זה כיף, זה הדבר הכי מרגש שיש. זה הראש, זה הלב. תודה. רוני, אתה מלאך בדמות אדם. מה זה מלאך? מה השמנים? המלאכים הדובונים. דוקטור רוני הוא בן דוד של אמא שלי. הוא קודם כל הוא אישיות בפני עצמה. הוא עבר איתי את כל התהליכי פוריות, אז הוא מכיר אותי קצת יותר לעומק. זה לא אתה. זה לא אתה. אתה יודע ליצור את החיים בפנטזיה. לא משנה, זה פנטזיה, אבל זה עושה אותי מאושר, אז מה זה משנה? תן לי להיות מאושר לשלוש שעות. על פניו זה היה נראה נוצץ וזוהר, נכון? לא, זה המקצוע שלך. אתה תבין שתתעורר, אתה תבין מה עשית. אתה זרקת את כל החיים שלך עד היום לפח. אתה זרקת אותם. לא עושים כזה דבר. וזהו, אתה מחויב עכשיו עד יומך האחרון לקלקל את אשתך ולקלקל את הבן שלך. זה עצוב. אני רוצה שתהיה מאושר, ושאתה תצליח לקלקל בכבוד את אשתך והבן שלך, בעזרת השם. השם. בעזרת השם, אמן. זה מה שאני רוצה לראות. זה גדול מדי. גדול מדי? אני אומר לי, זה מה שעכשיו יגדיר אותך עכשיו, זה מי... אגואר, אבל אני אבנה פה. אם הגדרתי את עצמי עד היום כמעצב שיער ומאפר, אז אני חושב שאני הרבה מעבר לזה, ואני יודע שאני, אלוהים נתן לי המון המון מתנות.
אמונה, ביטחון, ואני מאמין שזה בעצם הסוד לכל דבר. צדק, אתה שגרן. שם לא לחוצות, יפה. ככה אתה חתיך, ראש למעלה קצת, עיניים אליי, עוד ראש טיפה למעלה, פגז. זה יפה. יש לך דז'ה-וו מאותו יום של החתונה? כן. זה קטע, חן היא טיפוס הכי לא מתאפר שיש, היא הכי פרשית שיש. וזה מה שהתאהבתי בה, אגב. ראיתי אותה באותו יום, אמרתי לה, איפה הכיפור שלך? היא אומרת לי, האמת היא, צריכה לחפש אותו הרבה זמן. וזה היופי, הטבעיות, הפשטות. פנה? כן. לגעת באישה שלך, באמת לגעת בה רק בה, זה הדבר הכי גדול שיש. אתה רואה רק אותה, אתה מחבא אותה יותר, אתה יותר... יש בזה, זה טהור יותר, זה מדהים יותר, זה זך יותר, זה שלי. אני שלה והיא שלי.